אז מה הנגזרות זה שמשהו קורה? זה שמשהו קורה. המצב הזה, למה נגזר? אני אומר שקודם כל, כשאתה אומר משפט, אם זה קורה, זה אמור להיות ככה. זה לא אמת. זה לא אמת? לא. אם זה קורה, זה אומר שזה קורה. תלמד משהו. כשאתה מוסיף, זה כבר לא אמת. אם אני רואה שולחן, האמת היא שאני רואה שולחן. זהו. נקודה. לא מעברים הוספת, כבר אמרת, תראה, אם אני רואה שולחן, אז אמור להיות שולחן. איך אתה יודע, אולי לא אמור להיות שולחן. אמור זה כבר פירוש. אמור פירושו, אני חושב שזה משרת תכלית. אני חושב שזה בעל משמעות. תראה, יש אמור ויש לא אמור. אם זה קורה, סימן שזה קורה. זה לא אומר שזה אמור להיות ככה. יכול להיות שזה קורה, וזה לא אמור להיות ככה. מה אתם אומרים? כל פירוש הוא לא טוב. לא, אני אומר, עכשיו, למה אנשים אומרים, אם זה קורה, זה אמור להיות ככה? כי הם לא רוצים לסבול. כי הוא אומר, מה? כי הוא אומר, מה? דפקו אותי? אומר, טוב, תראה, אם זה קורה, כנראה שזה אמור להיות ככה. איך אתה יודע? אולי אלוהים רוצה לדפוק אותך, ואם זה קורה, כנראה שזה לא אמור להיות ככה, אבל רק רוצה לדפוק אותך, איך אתה יודע? הבן אדם לא נעים לו לחשוב שזה קורה וזה לא אמור להיות ככה, כי אז זה עוד יותר גרוע. אומר הכל מלמד. נגיד לדוגמה, שודדים אותך, ואז אתה אומר, טוב, תראה, זה אמור להיות ככה, זה כדי שלא משהו אחר. אולי לא, אולי זה לא אמור להיות ככה, ועשו את זה רק כדי לדפוק אותך. זאת אומרת, רגע, אבל אם זה לא אמור להיות ככה, אז למה זה קורה? נכון, בן אדם אומר, אבל אם זה לא אמור להיות ככה, אז למה זה קורה לי? נכון. זאת אומרת, שהוא אומר זה אמור להיות ככה, כדי להגן על עצמו במחשבה שאומרת למה זה קורה לי. אני לא יכול לפרשן את זה במה שאתה אומר, שזה שקורה לי, ואז אני מקבל את המצב הזה שאני בא מתוך תפיסה של החוויה שבמה... אני רק אמרתי דבר אחד, כשמשהו קורה, זה אומר שהוא קורה. זה לא אומר שהוא אמור לקרות. כשאתה רעב, אתה הולך לאכול. אתה לא אומר, אם אני רעב, טוב, אז אם אני רעב, סימן שזה מה שצריך להיות. לא, אם אני רעב, אוי ואבוי, זה לא צריך להיות, צריך ללכת לאכול. מה אתם אומרים? מה אתה אומר? אני אומר, צריך לעשות סדר בין עובדה לפירוש. אתה תמתין שנייה. צריך לעשות סדר בין עובדה לפירוש. אם משהו קורה, זה אומר שהוא קורה. זה לא אומר שהוא אמור לקרות. אמור זה כבר פירוש סובייקטיבי. אם הוא אמור לקרות או לא אמור לקרות, את זה תשאיר לאלוהים.